אוקיי. טוב, אז צהריים טובים לכולן ולכולם. ממש כיף לפתוח פה את ההרצאה הבאה של, נקרא לזה הסמינר של פורום סופי דיוויד, חקר מגדר, סכסוכים ויישובם במכון ליאונרד דייוויס, בנושא סביבה, ביטחון וקיימות, בגישות, אתגרים והזדמנויות שונות. לפני שנתחיל, אני רוצה קודם כל לברך את אסנת, מנהלת הספרייה החדשה, שלדעתי היום זה גם היום הראשון, נכון? לא, השלישי. השלישי, השלישי, שייך לתפקיד, אז ברכות. לא, אבל אל תשכח, הייתי פה 25 שנה. זה נכון, ואת באמת לא חדשה לכאן, אז ברכות על המינוי. ואני התלבטתי מאוד איך להציג את הדוברת שלנו היום, מיטל פלג מזרחי. אני חושב שהדבר הכי נכון להגיד זה בעצם, הרי אני כבת 70 שנה, כי באמת כמו יהודה הנשיא, מיטל כנראה יותר קרובה פה לגיל 20 בצורה הרבה יותר משמעותית, אבל יש לה רקורד של עשייה כמו של מישהי בת 70 שנה. היא היום דוקטורנטית למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, אבל היא חוקרת צרכנות ואופנה בת קיימה וצדק סביבתי, ובין היתר גם מנהלת בתחום המעבר הצודק בחיים וסביבה, מי שלא מכיר או מכירה, זה ארגון הגג של ארגוני הסביבה בישראל. הספיקה גם לסיים MA בהצטיינות יתרה במדיניות ציבורית, ותוך כדי לעשות גם התנסות מעשית בחשב הכללי במשרד האוצר, בתחום של כלכלה ירוקה, וזה לא דבר של מה בכך במשרד האוצר, אז זה מאוד יפה. היא גם ממייסדות מתלבשות, שהיא התנועה לקידום אופנה הוגנת בישראל, ויש לה ניסיון באמת עתיר שנים, למרות שהיא רק בת 20, כמו שאמרנו, בתפקידים קהילתיים, גם במגזר הציבורי וגם במגזר השלישי, היא הקימה וניהלה שני מרכזי נוער ברמלה, והייתה אחראית על קידום שוויון חברתי בדרום תל אביב. ואני יכול להמשיך, בסדר? ולא בכדי, גם דה מרקר זיהה אותה בין 40 הצעירות המבטיחות מתחת לגיל 40. אז מיטל, כבוד לנו שאת באה להציג פה היום, צדק סביבתי, צריכה ואופנה בת קיימא. תודה רבה. תודה לכם. וואו. טוב שלא רואים עליי כשאני מסמיקה, למרות שנראה לי שרואים. את מרגישה שמפה אני יכולה... לא בטוחה איך אני מתעלה על זה, אז תודה רבה, ליאור. אז נעים מאוד להכיר. אני באמת מיטל, אני חוקרת אופנה וצדק סביבתי, את החיבור שבין צדק חברתי לסביבה וקיימות, בזה עוסק הדוקטורט שלי. תעשיית האופנה היא כמובן אחת מהתעשיות שהכי רלוונטיות לשיח הזה על צדק סביבתי. אני בוגרת לימודי מדיניות ציבורית עם התמחות באוצר, אבל אני גם בוגרת לימודי אופנה ותרבות. זה מין שילוב מעניין כזה של בין אופנה, סביבה וכלכלה. לא משהו שקורה הרבה, אבל בעיניי הוא לגמרי קשור. ואני חושבת שהדבר שאני הכי גאה בו, ולא סתם בחרתי לשים את התמונה הזאת, זה על מתלבשות. התנועה לקידום אופנה הוגנת, שאני והשותפות היקרות שלי הקמנו לפני 3 שנים. ומאז אנחנו פועלות הרבה מאוד בשביל לקדם אופנה הוגנת. למה? בשביל להבין למה צריך לקדם אופנה הוגנת, צריך לדבר על כל מיני היבטים של תעשיית האופנה, שבדרך כלל נמצאים יותר מאחורי הקלעים, אבל אלה ההיבטים שאני אדבר עליהם היום, ובעיניי הם היבטים שחשוב מאוד לשים בחזית. ההיבט הראשון שאני רוצה... לא, הפוך. לא כזה ראשון. ההיבט הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא כמובן ההיבט הסביבתי. כשאנחנו חושבים על סביבה, אנחנו בדרך כלל חושבים על דברים כמו פלסטיק חד פעמי, איכשהו זה תמיד האסוציאציה הראשונה שעולה לנו בראש. גרטה טונברג, אם אנחנו קצת מכירים ויודעים, אבל איכשהו אופנה היא לא הדבר הראשון שעובר לנו בראש וגם לא השני, וזה די חבל, כי נכון להיום תעשיית האופנה היא אחת מהתעשיות המזהמות ביותר על פני כדור הארץ. זו שאחראית לשימוש ברבע מהכימיקלים הרעילים בעולם, אותם כימיקלים שמרעילים לנו את האדמות שלנו, אחראית ל-35% מהמיקרופלסטיקים בים. פלסטיקים נכון, כן. כן.
מיקרופלסטיקים, 35% מהמיקרופלסטיקים. הפלסטיקים הקטנטנים האלה שאנחנו לא רואים בעיניים, אבל הם נמצאים במזון שלנו ובמים שאנחנו שותים. הרי בישראל אנחנו שותים מים שמבוססים על מי ים, ומחקרים אפילו מצאו אותם במחזור הדם של אנשים. אז תעשיית האופנה אחראית לחלק משמעותי מאוד מהם, 35%. תעשיית האופנה היא גם המקור השני בגודלו לזיהום של מים מתוקים. מים שבכל הקשר אחר היו משמשים אנשים לשתייה, משמשים אותנו לצבוע את הבגדים שלנו. היא אחראית ליותר פליטות של גזי חממה מכל הטיסות וכלי הרכב גם יחד. גזי חממה, למי שפחות מכיר את הטרמינולוגיה, זה מה שגורם להתחממות הגלובלית, כלומר למשבר האקלים. והיא אחראית למאות אלפי טונות של פסולת טקסטיל שמוטמנת באדמה כל יום. מאות אלפי טונות. למעשה רק בארצות הברית לבד, בכל דקה מוטמנת מסעית שלמה מלאה בבגדים לא רצויים. כל דקה. זה אומר שאני מדברת כבר 4 דקות, 3 דקות. 4 מסעיות שלמות מלאות בבגדים שאף אחד לא רוצה יוטמנו באדמה, ועד שאנחנו נסיים את ההרצאה הזאת, חניון שלם מלא בבגדים שאף אחד לא רוצה יוטמנו באדמה, וזה רק בארצות הברית. כל אלה יחד הופכים את תעשיית האופנה למי שנחשבת היום. רגע, סוללות. תהיה איתי אבל. עוד אחד? אבל יש לי קליקר. יש לי סוללות חדשות. רוצה שאני... זהו, אני אעשה את זה ככה. כל אלה, זה פשוט בעיה כי אני מדברת עם הידיים. אז התרגלתי לזה, אבל בסדר. כל אלה יחד הופכים את תעשיית האופנה למי שנחשבת היום לתעשייה השנייה הכי מזהמת על פני כדור הארץ. שנייה רק לתעשיית הנפט. עכשיו, בשביל להבין איך תעשיית האופנה הפכה להיות תעשייה כל כך מזהמת, אנחנו צריכים להכיר קצת את מחזור החיים של הבגד. ההתחלה של מחזור החיים של הבגד בדרך כלל בשלב הכותנה. כותנה צמח מאוד מפונק, מאוד בזבזן, מצריך הרבה מאוד משאבים. לצורך העניין, בשביל לייצר חולצת טישרט אחת, אנחנו נשתמש ב-2,700 ליטרים של מים בממוצע, כמות שאדם ממוצע שותה במשך 2.5 שנים. בשביל לייצר ג'ינס אחד, נשתמש בסדר גודל של 7,500 ליטרים של מים, כמות שאדם שותה במשך 7.5 שנים. ככה שסך הכל, בשביל ג'ינס וטישרט, כמו שהרבה מאיתנו לובשים כל יום, אנחנו נשתמש בכמות מים שאדם שותה במשך 10 שנים. אבל זאת לא כל הבעיה עם כותנה. הבעיה השנייה עם כותנה זה שהדרך היחידה לגדל את כל כמויות הכותנה שכל האנושות צורכת, שזה 12.5% מהגידולים החקלאיים, הדרך היחידה לגדל את זה זה במונוקולטורה. מונוקולטורה, אנחנו מגדלים סוג אחד של גידול אחד בכל השדה לכל אורך השנה. בניגוד כמובן לחקלאות מסורתית שבה אנחנו מגדלים לפי עונות השנה. עכשיו, איפה הבעיה עם זה? אחד, כשאנחנו מגדלים לא בהתאם לעונות השנה, אנחנו צריכים להשתמש בהרבה יותר משאבים ממה שהיינו משתמשים בדרך כלל. אמרתי מקודם ש-2,700 ליטרים של מים לטובת חולצת טישרט אחת, אנחנו גם נשתמש ב-150 גרם של כותלי חרקים. 150 גרם, הדימוי הכי טוב שאני מצאתי לזה, זה אם יצא לכם להפות עוגה בתקופה האחרונה, חשבו איך נראה 150 גרם של סוכר או של קמח. כל זה כמות של כותלי חרקים רעילים וכימיקלים רעילים, שאנחנו משתמשים בהם לטובת חולצה אחת, ואנחנו כמובן מייצרים הרבה יותר מאחת. הבעיה השנייה עם מונוקולטורה, זה שכשאנחנו מגדלים במונוקולטורה ולא מאפשרים לאדמה לנוח, אפרופו השנת שמיטה שאנחנו נמצאים בה, האדמה עובדת קשה מדי בניגוד לטבע שלה, מה שמוביל לתהליך של מדבור. מה זה תהליך של מדבור? האדמה הופכת להיות מדברית, היא מפסיקה להיות שמישה. ככל שאנחנו משתמשים בה יותר ולא נותנים לה לנוח, ככה היא מאבדת מהיכולת שלה להפיק תנובה. הסיפור הזה מייצר הרבה מאוד בעיות במדינות שבהן מגדלים לנו את הכותנה, בדרך כלל זה לא יהיה ישראל או מדינות מערביות שבהן קונים את הבגדים, אלא מדינות שנמצאות בעיקר באסיה ובדרום אמריקה, ולא במקרה ביהר, שזו המדינה בהודו שבה יש את אחוז מגדלי הכותנה הגבוה ביותר בעולם, היא גם המדינה שבה יש את אחוז ההתאבדויות הגבוה ביותר בקרב חקלאים. למה זה קורה? כי הם מאבדים את האדמות שלהם, מאבדים באלף כמובן. כותנה. השלב הבא במחזור החיים של הבגד הוא שלב הצביעה. כותנה מגיעה בדרך כלל באיזה צבע? נכון, מין אפור בז' כזה לפני שהיא עוברת את ההלבנה, לבן אפור בז'י כזה, בזמן שהבגדים שלנו מגיעים בהרבה מאוד צבעים יפים שהם לא האפור בז' הזה, וטוב שכך. אממה, בשביל לעשות את המעבר הזה מהלבן בז'י לכל הצבעים היפים של הבגדים שלנו, אנחנו צריכים להשתמש בהרבה מאוד מים והרבה מאוד כימיקלים רעילים. מה זה הרבה מאוד? סדר גודל של 8,000 סוגים שונים של כימיקלים רעילים מעורבים בתהליך הצביעה של הבגד, וזה עוד לפני המים. עכשיו, כל המים וכל הכימיקלים הרעילים האלה לא הולכים לשום מקום, הם כולם מגיעים ישירות למי תהום במדינות שבהם צובעים לנו את הבגדים. איך זה נראה? אתם יכולים לראות פה את התמונות האלה מאינדונזיה. עכשיו, התמונות האלה לא חריגות בשום צורה, הדבר היחיד שחריג זה שבמקרה הייתה הצפה, אז המים עלו למעלה. אבל אלה המים שנמצאים מתחת לפני השטח, אלה המים שאנשים שם שותים, וזה כמובן משפיע מאוד לרעה על הבריאות שלהם.
אגב, שתיים, הסיבה שזה בכלל הפך להיות איזשהו אייטם עבור התקשורת, זה כי זה במקרה קרה בפסח, ובשביל התקשורת זה היה מין אייטם מאוד מצחיק כזה של מכת דם באינדונזיה. כן, בדיוק. אבל ככה זה נראה כל הזמן, ושוב, זה כמובן משפיע מאוד לרעה על הבריאות שלהם. השלב הבא במחזור החיים של הבגד הוא גזירה. כשאני עבדתי בתעשיית האופנה, לימדו אותי למדוד פעמיים, לגזור פעם אחת. כלומר, תחשבי לפני שאת עושה. בפועל, אנחנו לא באמת מודדים פעמיים, גם לא פעם אחת. אנחנו מדברות פה על קצב עבודה מאוד מאוד מהיר, בטח לא משהו שמאפשר להתחיל להיות מדויקים. והתוצאה היא ש-20% מהפחת קורה בשלב הזה. עכשיו, אובדן של 20% מגלילי הבד זה חבל מאוד, בטח ובטח שאנחנו כבר יודעות כמה משאבים היה צריך בשביל בכלל להגיע לנקודה שבה יש לנו את הגלילי הבד, והתוצאה היא אובדן אדיר של חומר ואובדן אדיר של כסף. עכשיו, פה אנחנו מגיעים לשלב שנוגע לכל אחד ואחד מאיתנו, מה שנקרא מהקולב אל הפח. מה זה אומר מהקולב אל הפח? ב-80% מהזמן אנחנו לובשים 20% מהארון שלנו. ברוב הגדול של הזמן אנחנו לא לובשים את כל מה שיש לנו בארון וגם לא חצי ממנו, אלא נוטים לחזור לאותם בגדים ואותם שילובים שגורמים לנו להרגיש בנוח. למעשה, 21% מהבגדים שיש לנו בארון הם בגדים שקנינו, שילמנו עליהם, אבל הם לא יזכו לראות אור יום אף פעם, יישארו כמו שהם בארון עם האיטיקט. אנחנו קונים ולא לובשים. שני אלה יחד מובילים לזה ש-85% מהבגדים נזרקים תוך פחות משנה מרגע הקנייה. 85% זה הרוב הגדול. למה אנחנו זורקים כל כך הרבה בגדים לפח? התשובה היא אופנה מהירה. חברות האופנה היום מוציאות 52 קולקציות בשנה. 52, עכשיו זה מספר מטורף כי יש לנו 53 שבועות בשנה. זה אומר שאם תיכנסו היום לזרה ותחזרו בעוד 5 ימים, אתם לא תמצאו את אותם הבגדים. שלא נדבר על כל מיני אפליקציות כמו בו, שין וסופרנובה שמעלות 5,000 דגמים ביום לאתרים שלהם, והתוצאה היא שאנחנו מייצרים הרבה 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 יותר מדי, יותר ממה שאנחנו יכולים לקנות, ובטח יותר ממה שאנחנו יכולים ללבוש, והתוצאה היא פסולת טקסטיל בכמויות אדירות. עכשיו, בשלב הזה תמיד מישהו מתפרץ ואומר לי אחד מהשתיים, אתם לא מתפרצים כנראה כי אנחנו באוניברסיטה ואני מעריכה את זה. באמת? אבל בשלב הזה תמיד מישהו מתפרץ ואומר לי אחד מהשתיים, לא, מיטל, מה פתאום? אנחנו ממש לא זורקים את הבגדים שלנו, על מה את מדברת? אנחנו או מעבירים את הבגדים שלנו למחזור, או שאנחנו מעבירים את הבגדים שלנו לתרומה. נכון? אלה שני הדברים שעוברים לנו בראש. עכשיו, אלה שתי פיקציות שחשוב מאוד לפרק, כי אין באמת דבר כזה מחזור ואין באמת דבר כזה תרומה, ואני אסביר למה אני מתכוונת. נתחיל מתרומה. חנויות בגדים יד שנייה שמקבלות אליהם בגדים לתרומה, כמו הביגודית של ויצו, בחול זה נקרא Salvation Army, Charity Shops וכל מיני שמות כאלה, מקבלות אליהם כל יום טונות על גבי טונות של בגדים. כל יום בטונות. התמונה שאתם רואים פה מצד ימין זה מהביגודית בקריית גת שהייתה סגורה במהלך שישי שבת אחד, ותראו איזה כמות בגדים אדירה הם קיבלו במהלך הסוף שבוע הזה. בפועל, הן לא מצליחות למכור את כל מה שהן מקבלות, גם לא חצי מזה, הן מצליחות למכור סדר גודל של 30% ממה שהן מקבלות. 10% זה תקופה ממש עמוסה, כמו הימים שלפני פסח, שכולנו עושים סדר בבית. והתוצאה היא שהרוב הגדול של הבגדים האלה שהעברנו לתרומה, עם הרבה מאוד כוונה טובה, מוצאים את דרכם לכל הדרך לאפריקה. עכשיו, אנחנו נראה עוד רגע איך זה נראה באפריקה, אבל אני כבר אעשה לכם ספוילר ואגיד לכם שגם באפריקה, אף אחד לא מחכה לחולצת סוף מסלול שלנו, או מה לעשות? לא מחכים לזה. זה יוצר שם בעיה סביבתית מאוד מאוד גדולה, ולא במקרה במקומות החלשים ביותר בעולם. אנחנו נראה את זה עוד רגע. קיצור, אין דבר כזה תרומה. מחזור. בעולם מיוצרים בכל שנה 150 מיליארד פרטי לבוש, מתוכם 80 מיליארד פרטי לבוש נמכרים, אבל פחות מאחוז בודד באמת מתמחזר. פחות מאחוז. למה כל כך מעט? אם תסתכלו על התווית של הבגד שלכם מאחורה, על האיטיקט, אתם תראו כנראה שהוא עשוי מאיזשהו הרכב בד מעורב. תערובת של כותנה, פוליאסטר, אליסטן, כנראה לא עשוי מ-100% כותנה, ואני מקווה בשבילכם שלא מ-100% פוליאסטר. עדיף שלא. עכשיו, למה זה משנה? כשאנחנו רוצים למחזר משהו בצורה שהיא יעילה ומשתלמת כלכלית, הוא חייב להיות עשוי מ-100% אותו חומר, 100% אותו סוג של פלסטיק, 100% אותו הרכב בד, 100% אותו דבר. ברגע שיש לנו בגדים שעשויים מהרכבי בד מעורבים, תהליך המחזור הופך להיות תהליך הרבה יותר יקר ולא משתלם כלכלית. לא משתלם עבור חברות האופנה, וזו הסיבה ש-99.9% מחברות האופנה בוחרות שלא להשתמש בבגדים שכבר קיימים בעולם בתור חומר גלם, ולמחזר אותם, אלא פשוט להטמין אותם או לשרוף אותם. זה הרבה יותר זול, בטח ובטח שזה קורה בכל מיני מדינות באפריקה ובדרום אמריקה, והתוצאה היא שוב כמויות אדירות של פסולת טקסטיל. קיצור, אין דבר כזה מחזור. אגב, הבחור פה מצד שמאל למעלה, הנדריך שטפן, אני תמיד קצת מעוותת לו את השם, אבל לא נורא, הוא הרוויח ביושר, מנהל הקיימות של H&M.
עכשיו הוא מספר פה בכנס של המשרד להגנת הסביבה, על המבצע של H&M, שבו הם קוראים ללקוחות, תביאו לנו, והנה אני רואה עם הקן שאתם מכירים, יש להם הרי את המבצע הזה שלה, תביאו לנו את הבגדים, אנחנו נטפל בהם, קחו בגדים חדשים, קחו שוברים לקנות בגדים חדשים, אלא מה? אז הוא מספר בהרבה מאוד גאווה בכנס הזה על המבצע, והוא מספר שב-H&M מצליחים למחזר 5% מהבגדים. עכשיו, 5% זה באמת יפה מאוד, זה פי 5, מגיע להם כל הכבוד על זה. אבל מה הם עושים עם ה-95% הנותרים? זה הוא לא סיפר בכנס, וניחוש מושכל שלי, הם כנראה שורפים אותם, כמו שהם נתפסו כבר יותר מפעם אחת עושים. קיצור, אין דבר כזה מחזור. אז לאן מגיעים כל הבגדים האלה? אמרתי את זה מקודם, לאפריקה, כל הבגדים האלה מוצאים את דרכם כל הדרך לאפריקה. שם בשלב הראשון ינסו למכור אותם בשווקי יד שנייה, בבלות ענקיות. זה אפילו לא נמכר פר פריט כמו שאנחנו מכירים, אלא ממש בשקים ענקיים כאלה, בצרורות, זה נקרא מיטומבה, שזה או צרור או אדם לבן מת, תלוי באיזה מדינה. פשוט לא יכול להיות שמישהו חי העביר כאלה כמויות של בגדים, זה באמת השם של זה, אדם לבן מת. אבל בשלב השני, אחרי שכל הבגדים האלה לא נמכרו גם שם, כי יש גבול לכמות הבגדים שצריך, אז הבגדים האלה יתאמנו באדמה או יישרפו. עכשיו, אמרתי מקודם 8,000 כימיקלים רעילים. אז תחשבו מה זה עושה לאדמה כשאנחנו מטמינים את כל כמויות, את כל ההרים האלה של הבגדים. מה זה עושה לאדמה בהקשר של מי תהום? מה זה עושה בהקשר של זיהום אוויר, שאנחנו שורפים את הבגדים האלה? והתוצאה היא בעיה סביבתית מאוד מאוד קשה. לא במקרה אנחנו רואים היום שורה של מדינות באפריקה שמנסות להוציא מחוץ לחוק קבלה של תרומות בגדים. טנזניה, אתיופיה, רואנדה, גאנה, חוף השנהב, כולם ניסו להוציא מחוץ לחוק קבלה של תרומות בגדים ולא הצליחו. למה הם לא הצליחו? כי ארצות הברית אימה עליהם באמברגו, בחרם כלכלי. אם אתם לא תקבלו את התרומות שלנו במחיר מופחת, כי זה בכל זאת תרומה, אנחנו מוכרים להם את זה במחיר זול, אם אתם לא תקבלו את התרומות שלנו, אנחנו לא נקיים איתכם יחסי מסחר. עבור המדינות האלה זה גזר דין מוות כלכלי, בטח לא משהו שהן יכולות לעמוד בו, והן בוחרות באלטרנטיבה של להמשיך ולקבל את הבגדים האלה ולהטמין אותם. אז כמו שאמרתי, כל אלה יחד הופכים את תעשיית האופנה למי שנחשבת היום לתעשייה השנייה הכי מזהמת על פני כדור הארץ, וזה עוד לפני שהתייחסתי לעלויות הסביבתיות של השינוע. הבגדים שלנו מתחילים את החיים שלהם ככותנה בדרום אמריקה, משם הם ממשיכים לצביעה והשפרה במזרח הרחוק, חוזרים אלינו למערב, ישראל, אירופה, ארצות הברית, ומסיימים את החיים שלהם במטמנות באפריקה, ממש מסביב לעולם ב-80 יום. אוקיי. Okay. אז דיברנו על הסביבה, ההיבט הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא אנשים, או יותר נכון, נשים שמייצרים לנו את שמייצרות לנו את הבגדים. מי שעומד מאחורי הבגדים שלנו. משנות ה-80 ועד היום, כמות הבגדים שמיוצרת בעולם גדלה ב-400%. אנחנו מייצרים היום 400% יותר בגדים ממה שייצרנו בשנות ה-80. ובזמן שכמות הבגדים שאנחנו מייצרים גדלה במאות אחוזים, מה שעוד השתנה זה משך השימוש שלנו בבגדים. יש לנו הרבה יותר בגדים מפעם, אבל אנחנו לובשים אותם הרבה פחות. אנחנו לא באמת נהנים מכל השפע הזה. ולא רק שאנחנו לובשים אותם פחות, אנחנו גם מוציאים עליהם פחות כסף. מה שעוד השתנה זה גם ההוצאה שלנו על הבגדים. יש לנו הרבה יותר בגדים מפעם, אנחנו קונים הרבה יותר בגדים מפעם, אבל אנחנו מוציאים עליהם פחות. במילים פשוטות, אנחנו קונים הרבה מאוד בגדים זולים, ולא לגמרי משלמים על כל הבגדים האלה. עכשיו נשאלת השאלה, אם אני לא שילמתי על החולצה שלי, מי כן שילמה על החולצה שלי? שאלה חשובה. בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכות להכיר קצת את מפת הכספים של תעשיית האופנה. בזמן שבקצה אחד של העולם יש לנו פועלות ייצור שמייצרות בגדים בעבור פחות מ-$5 ליום. סכום זעום שבקושי מספיק להם לקורת גג ובסיסית ומזון, שלא נדבר על דברים כמו חינוך לילדים. בקצה השני של העולם יש לנו את הבעלים של זרה, H&M ופריימרק, שמחזיקים ב-46% מהכספים של תעשיית האופנה. 46%. עכשיו זה כמעט חצי, ואנחנו מדברות פה על טריליארדים על גבי טריליארדים, הרבה מאוד כסף שמרוכז בידיים של 3 אנשים, גברים כולם כמובן, ולא במקרה הם נמצאים באופן קבוע ברשימה 50 האנשים העשירים בעולם. התמונה הזאת היא תמונה מאוד מעוותת, אפרופו צדק סביבתי, הדבר הזה שאני חוקרת, וחשוב לצלול לתוכה. בואו נצלול קצת יותר לעומק. על פי דוח העבדות המודרנית שיצא בשנת 2019, בעולם נמכרים בכל שנה בגדים בשווי של 1.27 מיליארד דולר, שהמקור שלהם בוודאות בניצול ועבדות. בוודאות. המספר האמיתי הוא כמובן גבוה יותר, אבל זה המספר שאנחנו יודעים להגיד. 80% מתוך ה-1.27 מיליארד דולר האלה מגיעים ממדינות במערב, מדינות כמו ישראל או מדינות אירופה, מדינות שמזמן הוציאו מחוץ לחוק עבדות מודרנית, שלא נדבר על עבדות ילדים, אבל איכשהו שזה קורה במקומות אחרים, אנחנו מרגישים בנוח לשלם על זה. תעשיית האופנה היא גם תעשייה עתירת כוח אדם. אחד הנתונים מדבר על זה שכל אדם שישי בעולם עובד בתעשיית האופנה.
מתוכם אנחנו יודעים להגיד בוודאות על 40 מיליון פועלים ופועלות שמועסקים בתנאי ניצול ועבדות. המספר האמיתי, שוב, הוא גבוה יותר, אבל זה מה שאנחנו יודעים להגיד בוודאות. 70% מתוך ה-40 מיליון האלה הם נשים, ו-20% הם ילדים מתחת לגיל 12, שעובדים בלתפור לנו את הבגדים. תעשיית האופנה גם ממוקמת במקום הראשון בתאונות עבודה, גבוה יותר מכל תעשייה אחרת שאתם יכולים לחשוב עליה. גבוה יותר מתחבורה, גבוה יותר מבנייה, גבוה יותר. אז על מה אני מדברת שאני מדברת על עבדות מודרנית? אני ככה חוזרת על הצירוף הזה, זה ביטוי קשה, למה הכוונה? פועלים ופועלות במפעלי הטקסטיל עובדים בין 72 ל-96 שעות בשבוע. לשם ההשוואה, משרה מלאה בישראל עומדת על 42 שעות, כלומר פי 2 יותר. בכל אחת ואחת מה-72 שעות האלה הם יתפרו בין 60 ל-100 פריטים בשעה. עכשיו, אני לא יודעת אם יצא כאן למישהו לתפור, יצא לכם? לתפור בגד? כן, הנה. אפשר לתפור 60 פריטים בשעה? לא, בוודאי שלא, גם לא 10 פריטים בשעה. אי אפשר. נכון, כשמיומנים... אפשר 10 צעיפים. נכון. זה לא אפשרי. נכון. עכשיו, הסיפור הזה של לתפור כל כך הרבה בכל כך מעט זמן יוצר סביבת עבודה מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד אלימה. מה זה אומר מאוד אלימה? 64% מהפועלות במפעלי הטקסטיל מספרות שהן סובלות מהתעללות פיזית ומילולית מדי יום על רקע מגדרי. במילים פשוטות, כי הן נשים עניות במדינות עניות, אין דרך יפה להגיד את זה. המקרה האחרון שהגיע לתקשורת קשור ל-H&M, ג'ייסר קרטיבל הייתה צעירה בת 20 שעבדה במפעל שייצר בגדים ל-H&M. במשך חודשים ארוכים המנהל שלה התאמר בה והתעלל בה, ואחרי החודשים האלו הוא חטף אותה ורצח אותה. עכשיו, זה קרה לא כזה מזמן, זה קרה בפברואר 21, זאת אומרת, לא כזה מזמן. ואם אנחנו חושבים שזה מקרה חריג, אז אני יכולה לספר לכם שבשנת 2021 נהרגו 223 פועלים במפעלי הטקסטיל, וזה שוב המספרים שאנחנו יודעים ושדווחו. המספר האמיתי הוא בוודאי גבוה יותר. בעיקר מליקויי בטיחות, כי חוסכים בכל מה שקשור לתקנות בטיחות, אז זה מוביל להרבה מאוד תאונות עבודה והרבה מאוד מקרי מוות מיותרים. אבל זה גם סיפור של אלימות, זאת אומרת, מי שהיה פעם במפעל טקסטיל יודע שמדובר בסביבת עבודה מאוד אלימה, מרגישים את זה. אי אפשר לפספס את זה וזה משפיע. וזה לא מוסיף זה שברובן הן נשים מאוד מאוד צעירות. אנחנו נראה שם בעיקר נערות בנות בין 14 ל-20, 20 את כבר בלה בתוך התעשייה הזאת, כי פיזית אי אפשר לעבוד ככה. מקבלים מעט מאוד מזון, סביבת עבודה שהיא לוהטת בקיץ, קפואה בחורף. זה הכל משפיע מאוד לרעה על הבריאות. טוב, למה זה קורה? מחיר הזול. אנחנו רואים קשר ישיר בין הירידה במחיר של הבגדים לירידה בתנאי העסקה של הפועלים והפועלות. במילים הכי פשוטות, אין באמת דבר כזה בגדים זולים. יש רק בגדים שמישהו אחר כבר שילם עליהם את המחיר. והמישהו הזה תמיד יהיה האדם החלש ביותר בחברה. אתם יודעים, פול מקרטני אמר פעם שאם הקירות של בתי מטבחיים היו שקופים, אז כולם היו צמחונים. אז בפרפרזה על האמירה הזאת, אנחנו יודעים בשנים האחרונות לתופעה שבה הקירות של מפעלי טקסטיל הולכים ונעשים יותר ויותר שקופים. עובדים שמחביאים בתוך הדש של הבגד פתקים שבהם הם מבקשים, הצילו, SOS, תעזרו לנו, אנחנו כלואים פה, אנחנו עבדים, לא שילמו לנו, קיבלנו מזון שלא ראוי למאכל אדם. קרה בזרה, זה קרה בפריימרק, אבל במחירות זה לא פגע. אבל האסון הכבד ביותר, שאי אפשר שלא לדבר עליו, שאנחנו מדברים על מפעלי טקסטיל, הוא אסון רנה פלאזה. מה זה? נכון. ב-24 לאפריל 2013 קרס מפעל טקסטיל ענק בבנגלדש שייצר בגדים עבור כל חברות האופנה הגדולות שאנחנו מכירות. זרה, מנגו, בנטון, פריימרק, גאפ, קלווין קליין, כולם ייצרו בגדים בתוך המפעל הזה. בבוקר של האסון הפועלות הגיעו למפעל וסירבו להיכנס. אמרו למנהל שלהם, תשמע, אנחנו רואות את הסדקים בקירות, אנחנו מרגישות את הרצפה רועדת, הולך לקרות פה אסון, אנחנו לא רוצות להיכנס. אחרי דין ודברים של שעתיים הם נאלצו לעצור את השביתה הספונטנית הזאת, פשוט כי הם לא יכלו להרשות לעצמם. וב-4:30 בצהריים, בזמן חילופי המשמרות, שהמפעל עמוס במיוחד, המפעל הזה קרס וקבר אותן חיות. 1,147 פועלים ופועלות נהרגו באסון הזה, 3,000 נוספים נפצעו, ותעשיית האופנה נשלחה לחשבון נפש מאוד עמוק. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור קשה מאוד, אני יודעת, ואני מבטיחה, אני לא אשלח אתכם בהרגשה הזאת להמשך היום. מבטיחה. כי לסיפור הזה גם יש סוף אופטימי במידה מסוימת, וגם זה חשוב לזכור.
קודם כל, כי בשביל הרבה אנשים בתוך התעשייה, זו הייתה הנקודה שבה הם יצאו החוצה והתחילו לעשות דברים אחרת. זו גם הייתה הנקודת יציאה שלי. אבל הסיבה השנייה זה כי אחד הדברים היותר חשובים שקרו בעקבות האסון הזה, זה ההקמה של תנועת Fashion Revolution, תנועת מהפכת האופנה, ואנחנו עוד נדבר על התנועה הזאת. כשאנחנו שומעים את הסיפורים האלה באיזשהו מקום, קצת קל לנו להגיד רחוק מהעין, רחוק מהלב. טוב, נו, בסדר, זה קורה בבנגלדש, באיזשהו מקום אנחנו גם קצת יודעים שיש סדנאות יזע במזרח, ושזה קשור לבגדים שלנו, זאת אומרת, זה לא לגמרי קשור. העניין הוא שזה לא קורה רק בבנגלדש. גם בארצות הברית, תעשיית האופנה מבוססת על עובדים בשכר מינימום. שכר שלא הותקן מעל לעשור ומוערך כמספיק למחצית משכר המחיה. מספיק להסתכל על עובדי האריזה של אמזון שאורזים בין 350 ל-380 מוצרים בשעה. בחישוב זריז זה יוצא 10 שניות למוצר. עכשיו, אנחנו מדברים פה על עבודה עם כלים כבדים, מלגזות, סכינים, בטח לא משהו שאפשר לעשות בקצב של 10 שניות למוצר. והתוצאה היא ש-9.6% מעובדי האריזה של אמזון מדווחים על פציעות בדרגה בינונית. למה? משלוח מהיר ובחינם. זה לא יכול להיות גם מאוד מאוד מהר וגם בחינם. מישהו חייב לשלם את המחיר. גם בישראל אנחנו מרגישים את זה בין השנים 2005 ל-2017, 42% מהעובדים בתעשיית הטקסטיל הישראלית איבדו את העבודה שלהם בקצב פיטורים של 5% בשנה. עכשיו, לא צריך לכתוב על זה דוקטורט בשביל להבין את המספרים. מספיק להסתכל על שוק האופנה הישראלי. דני מזרחי, מיכל נגרין, אוניגמן, אנה בידי, פיו פיו, כולם מותגים שמאוד שונים אחד מהשני, והדבר היחיד שיש להם במשותף זה שהם כולם פשטו רגל לפני 3 שנים. למה לפני 3 שנים? אני בכוונה לוקחת דוגמאות עוד מלפני משבר הקורונה, שרק הראה את מצבה הרעוע ממילא של תעשיית הטקסטיל הישראלית. לאן נעלמה תעשיית הטקסטיל הישראלית? למה זה קרה? התשובה היא שוב, אופנה מהירה. כולנו עברנו לקנות בגדים זולים שמיוצרים בחול, וזה המחיר של זה. הבית האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני שאני עוברת לחלק האופטימי, מבטיחה לכם, יהיה גם חלק כזה. ההיבט האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא מודל היופי, או יותר נכון, מה התעשייה הזאת גורמת לנו לחשוב שיפה. 80% מהדוגמניות בתעשיית האופנה העולמית הן נשים לבנות, גבוהות מאוד ורזות מאוד, מה שמשאיר בחוץ את כל מי שהוא לא. כלומר, שחורים, נכים, לטינים, ובתכלס את כולנו, אם להיות כנים. אבל עוד יותר גרוע מזה, מודל הרווח של תעשיית האופנה בנוי ברובו הגדול על יגרום לנו להרגיש רע עם עצמנו. ככה שככל שאנחנו נרגיש עם עצמנו יותר רע, ככה אנחנו נקנה יותר ויותר בגדים. הרי אם אנחנו נרגיש עם עצמנו טוב, אנחנו לא נרגיש את הצורך לשנות את הדרך שבה אנחנו נראים. אבל אם אנחנו נרגיש עם עצמנו רע, אנחנו נלך ונקנה ונרצה להשתנות. עכשיו יש לזה הרבה מאוד דוגמאות, מהפרסומת המפורסמת של סופר פאם שמזכירה לנשים להתאפר כשהבית שלנו נשרף, חס וחלילה שלא נמות מכוערות. שוב, סטפני מצ'ינגר שדגמנה פה שמלות קלה לדיור בעירום חלקי שהיא רק בת 14. אני כמובן לא שמה את התמונה שלה בעירום חלקי כי אני מכבדת אותה, והיום גם היא מספרת שהיא מאוד מצטערת על זה. אבל צריך להבין שגם יש פה מסר מאוד בעייתי מעבר אליה. אף אחת מאיתנו לא נראית כשאנחנו מתחתנות כמו שנראינו בגיל 14, ואף אחד מאיתנו לא רוצה שילדות נערות בנות 14 יתחתנו בעירום חלקי. הסרת שיער בלייזר החל מגיל גן, שילדים לא ילכו לגן עם שפם, אפרופו מסרים בעייתיים. אסתי גינסבורג שעברה פה פוטושופ מאוד מאוד אגרסיבי, שהיא רק בת 16 ו4 מידות מתחת למידה הממוצעת בישראל. כמובן, לא רק נשים עוברות פוטושופ אגרסיבי, גם גברים עוברים פוטושופ אגרסיבי לא פחות. ההבדל היחיד הוא שכשנשים עוברות פוטושופ זה בשביל לגרום לנו להיראות רזות יותר, וכשגברים עוברים פוטושופ זה בשביל לגרום לכם להיראות רחבים יותר ושריריים יותר, אבל כך או כך אנחנו נראה משהו שאי אפשר להגיע אליו בצורה טבעית, גם אם אתה דוגמן או דוגמנית שעובדים בלהיראות ככה. גם אז אנחנו לא יכולים להגיע לזה. ג'סיקה אלבה, זנדיה, אריאנה, תקווה גדעון, כולם נשים מאוד מאוד יפות, מאוד מצליחות, וברובן הגדול גם מאוד רזות, שעברו פוטושופ מאוד מאוד אגרסיבי בשביל לגרום להם להיראות צעירות יותר, בהירות יותר, ובעיקר בעיקר רזות יותר. הכל בשביל לגרום לנו לחשוב שאם רק נקנה עוד בגד אחד, אנחנו נהיה הרבה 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 יותר מאושרים. בגד שלפי כל הסטטיסטיקות ייכנס למטמנה תוך פחות משנה, כן? עכשיו, העניין הוא שזה לא עושה אותנו יותר מאושרים, וגם את זה צריך לזכור. תחשבו על הארון שלכם כמו על אדם מאוד מאוד שבע, שעכשיו סיים לאכול ארוחה מאוד תשנה.
תתנו לו לאכול מה שתתנו לו לאכול, הוא לא יצליח ליהנות מהארוחה הזאת. מה גם שאנחנו לא בדיוק מכניסים לארונות שלנו גורמה, וכמו שיש לנו פסט פוד, מזון מהיר, יש לנו פסט פשן, אופנה מהירה, אחידה, גלובלית, שמיוצרת ונמכרת בצורה זהה, ובאיכות, איך לומר, לא משהו. לא במקרה זה לא נראה טוב אחרי 3-4 כביסות. הבגדים שלנו מיוצרים היום עם מנגנוני אישון מובנים, ככה שהם נועדו להיערס אחרי כמה סבבים, וזה עוד לפני שאני מתייחסת למנגנון הזה של 52 קולקציות בשנה. קיצור, הבגדים שלנו נהיו כמעט חד פעמיים. אז מה עושים? האם התשובה היא לא לקנות בגדים יותר אף פעם? כן. לא, זאת, בוודאי שלא, חס וחלילה. חס וחלילה. אוקיי, זה גם פתרון, זה פתרון מצוין, אבל לא. אני התחלתי את הסיפור הזה כי אני אוהבת אופנה, כי רציתי למצוא את הדרך שבה כן אפשר ליהנות מאופנה, וגם סך הכל אופנה היא דבר נהדר. היא לא דבר רע בבסיס שלה. השאלה היא איך אנחנו עושים אותה. ולשמחתנו זה ממש לא חייב להיות ככה. בדיוק כמו שיש לנו אופנה מהירה, יש לנו אופנה איטית. עכשיו, אופנה איטית היא... תודה. עכשיו, אופנה איטית היא הרבה מאוד דברים, אבל הנקודה המשמעותית, ואני אדבר על מה זה אופנה איטית, אבל הנקודה המשמעותית היא שאפשר לעשות את זה אחרת. זה ממש לא חייב להיות, ממש לא חייב להיות ככה. אז רגע לפני שאני צוללת למה זה אופנה איטית, אני רק רוצה להזכיר שני דברים. אחד, אם אני מציגה איזה פתרון שלא התחברתם, לא קרה שום דבר, יש לי עוד הרבה מאוד פתרונות אחרים. והדבר השני וחשוב יותר, הבגד הכי מקיים הוא הבגד שכבר יש לכם בארון, והפעולה הכי ארוכה שאתם יכולים לעשות ביחס לארון שלכם, זה פשוט ללבוש את הבגדים שיש לכם בו. וגם את זה חשוב לזכור. אז מה זה אופנה איטית? דרך ראשונה ליהנות מאופנה איטית זה מלתחת קפסולה. מה זה קפסולה? כולנו כבר יודעים אחרי השנתיים האלה. לא קרה מה לעשות. פעם הייתי צריכה להסביר את זה. מה זה קפסולה? לוקחים קפסולה של בגדים מתוך הארון, קבוצה קטנה, ולובשים רק אותה לאורך פרק זמן מסוים. יש לזה כל מיני גרסאות באינטרנט, לפעמים זה 3 שבועות, 3 חודשים, אני עשיתי את זה במשך שנה. אבל מה שזה עושה, זה בעיקר מאפשר לנו להתיידד עם הארון שלנו ולגלות את ה-80% הנשכחים שאנחנו נוטים שלא ללבוש. שתי בלוגריות שכותבות על זה בעברית, שני ספיבק ורותם רייכמן, וזאת אחלה דרך. יד שנייה. אחד הנתונים היותר משוגעים על תעשיית האופנה זה שאם כל חברות האופנה יפסיקו לייצר בגדים מחר בבוקר, יש לנו מספיק בגדים בעולם לעוד 50 שנה קדימה. 50 שנה, זה מספר מטורף. אז יד שנייה זה דרך נהדרת ליהנות מאופנה איטית. אני שמתי פה תמונות של כל מיני חנויות שמאפשרות לא רק לקנות, אלא גם למכור אצלם. אז אם אתם טועים לעצמכם מה נעשה עם השקית בגדים הזאת ליד המיטה, כי מיטל אמרה שאין מחזור ואין תרומה, אז הנה פתרון מצוין, אתם מוזמנים לתרום את הכסף, אם תרצו לתרום. מתלבשות. עכשיו, אני יודעת שלפעמים יש כל מיני עניינים כאלה סביב יד שנייה, שזה קצת מגיל, כי כאילו מה, אני אלבש בגדים של מישהו אחר, משהו שלבשו לפניי. אז אני רק רוצה להזכיר שגם בגדים שאנחנו לובשים בקניון הם בגדים שמישהו מדד לפנינו, ושפס ייצור של מפעל טקסטיל הוא ממש לא דבר נקי וסטרילי, רחוק מזה. אם כבר, כשאנחנו קונים בגד בחנות יד שנייה, אנחנו מקבלים אותו אחרי שהוא עבר כביסה, ואנחנו יכולים לדעת איך הוא ייראה בחלוף השנים. אופנה ישראלית. אופנה ישראלית, אופנה מקומית, מעצבים עצמאים, יש לזה כל מיני שמות. למה אופנה ישראלית היא אופנה איטית? שתי סיבות. אחת, כי בניגוד לחברות האופנה המהירה שמוציאות 52 קולקציות בשנה. כשאנחנו מדברות על אופנה מקומית, אנחנו מדברות על 2 קולקציות בשנה, 4, 8, כלומר משהו הרבה יותר שפוי שמתכתב עם עונות השנה. אבל הסיבה השנייה והחשובה יותר, כשאנחנו קונים אופנה מקומית, אנחנו יכולים לדעת מי ייצר לנו את הבגדים ובאיזה תנאים. וזו שאלה מאוד מאוד חשובה. איך נדע? פשוט נשאל, הרוב המוחלט של המעצבות יותר מי ישמחו לספר לכם, בדרך כלל זה גם יופיע באתרים שלהם, ואם הם לא ישמחו לספר או לא רוצים לחלוק את המידע הזה, אז עדיף שלא נקנה משם. אז אופנה מקומית. עכשיו תגידו לי בצדק, ושוב, אני מעריכה את זה שאתם לא מתפרצים, זה באמת חוויה שונה. לא, צריך להבין, אני בטח מדברת בתיכונים. תגידו לי בצדק, כן, מיטל, אבל זה הרבה יותר יקר. נכון? זה הדבר הראשון שעובר לנו בראש. אז אתם יודעים משהו? נכון, זה יותר יקר, אבל טוב מאוד שזה יותר יקר. למה? אחד, כי כבר אמרנו מקודם שאין באמת דבר כזה בגדים זולים, יש רק בגדים שמישהו אחר שילם עליהם את המחיר וכו'. ובכלל, השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה לא למה זה כל כך יקר, אלא למה הבגד הזה כל כך זול. אבל מעבר לזה, כשאנחנו קונים בגד יקר ואנחנו משלמים עליו יותר, אנחנו מתייחסים אליו בצורה אחרת לגמרי. עזבו רגע שאנחנו הרבה פעמים מקבלים מוצר שהוא גם מוצר יותר איכותי, אבל אנחנו מתייחסים אליו בצורה שונה, אנחנו מטפלים בו אחרת, אנחנו לובשים אותו הרבה יותר, ורוב הסיכויים שהוא לא ייכנס לסטטיסטיקה הזאת של ה-85% מהבגדים שנזרקים תוך פחות משנה. מחדוש.
כולם יודעים מה זה מחזור, מה זה מחדוש, מחדוש זאת האחות הקטנה והשיקית של מחזור. איך עושים את זה? לוקחים בגדים, מפרקים אותם לרמת הקונסטרוקציה, כלומר לא לרמת הסיבים כמו בתהליך של מחזור, ומייצרים מהם בגדים חדשים, חדשים מבחינה ויזואלית. מה שאתם רואים פה זה תחתית של סמלה שקיצרתי כי אני 1.57 מטר, ג'קט משנות ה-50 ויחד הם הפכו להיות חולצה. עכשיו יש כל מיני מעצבות ישראליות שעושות את זה, כמו גלית ליבה ומאיה ארזי. אבל האמת היא שהדרך הפשוטה והזולה לעשות את זה, זה פשוט לקחת את הבגדים שאתם כבר לא רוצים לתופרת טובה. בדיוק. בכלל לאמץ תופרת טובה זה טיפ חשוב לחיים. דרך אחרונה, אקו קולקציות, כל חברת אופנה שמכבדת את עצמה, מוציאה היום לשוק איזושהי קולקציה ירוקה, קולקציה מתחשבת, קולקציה אחראית, יש לזה כל מיני שמות. קוס עושים את זה, גרינוואש, קוס... מחשבות שלי. קוס עושים את זה, זרה עושים את זה, H&M עושים את זה, כולם, כן, כן. זה היה מחשבות הקדימו לי. כולם רוצים להיות ירוקים יותר. עכשיו, אני לא אומרת תלכו ותקנו שם, זה לא מה שאני אומרת, ואל תצטטו, מיטל אמרה לקנות שם זאת אפשרות טובה, כי זאת לא. זה לא. אבל אני כן אומרת, אם אתם כבר קונים שם, אז סיכנו את הקולקציות האלה. ולמה? הם מייצרים את מה שהם מאמינים שאנחנו כצרכנים רוצים לקנות. ככל שאנחנו נרבה לקנות מהקולקציות האלה, ככה יגבר הסיכויים שזה יהפוך להיות הקולקציה המרכזית ולא קולקציה אחת מול 51 קולקציות אחרות. האם זה ירוק יותר? כן, הם משתמשים בפחות מים, הם משתמשים בפחות כותלי חרקים, וזה טוב יותר לסביבה. האם זה פתרון טוב? בעיניי לא יכולה להיות קיימות אמיתית שלא מתייחסת לתנאי העסקה ולאנשים שמייצרים לנו את הבגדים. אבל זה כן אלטרנטיבה טובה יותר משאר הדברים שהם מוכרים שם. אז שוב אני אומרת, אל תקנו שם. אבל אם אתם כבר קונים שם, תקנו את זה. אבל גם את הירוקים זה עדיין אותם עסקות, אותם... זה מיוצר באותם מפעלים, אבל בשלב הקודם יותר של ייצור, של ייצור החומרים, אז את הכותנה ייצרו מכותנה אורגנית במחוז שינג'אן, שבו מתרחשת שואת המיעוט האויגרי, אבל הכותנה תהיה אורגנית. או מפוליאסטר שעשוי מפלסטיק ממוחזר מקרקעית האוקיינוס. זאת אומרת, באמת יש בזה איזשהם פתרונות, אבל כשאנחנו... יש פתרונות, אבל לא מספיק טובים. זה לא מספיק טוב, בקיצור. אני ארחיב על זה אחר כך אם תרצו. עוד כמה קטנות, רגע לפני שאני מסיימת. כביסה, טיפול, תיקון של הבגדים. כמות הבגדים שמגיעים למטמנות כי נפל להם כפתור. לחבס את הבגדים שלנו על 30 מעלות, אין סיבה לחבס על יותר, מספר נמוך של סיבובים לדקה, סלד נמוך. זה גם יאריך את החיים של הבגד וישמור על הצבעים ועל האיכות שלו, אבל זה גם ימנע הפרשה של מיקרופלסטיקים לים. אותם מיקרופלסטיקים שדיברתי עליהם בהתחלה, למה זה קורה? כי הרבה מאוד מהבגדים שלנו יש פוליאסטר, פוליאסטר פלסטיק, תסקיק של נפט. מה קורה לפלסטיק שהוא מתחמם במכונת כביסה? הופך למיקרופלסטיקים. אז איך נמנע את זה? כביסה על כמות נמוכה של מעלות. להפנים, סגנון אישי זה ממש לא מה שטרנדי, ממש לא. בדיוק להפך, ואת זה אני אומרת כמי שהייתה חלק מהתעשייה. ככל שנטיב לדייק את הסגנון האישי שלנו, אנחנו גם נימנע מקנייה של בגדים מיותרים, אבל אנחנו גם נראה ונרגיש יותר טוב, שבסוף זאת המטרה של אופנה. לשאול את עצמנו שאלות, למה בא לי לקנות עוד בגד? כי קיבלתי ציון מעולה במבחן ואני מקשה שמגיע לי פרס. האם הייתי קונה את הג'ינס הזה גם אם הוא היה עולה פי 3? אם התשובה היא לא, אולי עדיף להשאיר אותו על המדף. ובכלל לשאול שאלות זה המפתח לצריכה אחראית, ופה אני מגיעה לסוף האופטימי שהבטחתי לכם. אחד הדברים היותר חשובים שקרו בעקבות אסון רנה פלאזה זה ההקמה של תנועת פאשן רבולושן, תנועת מהפכת האופנה. ומה שתנועת מהפכת האופנה עשו ביום השנה לאסון זה לבקש מפאשניסטות בכל העולם, מבלוגריות של אופנה, להצטלם עם התווית של הבגד שלהם, ככה שיראו איזה חברה יצרה את הבגד, ולהעלות את זה לאינסטגרם יחד עם ההשטג Who made my clothes, מי יצרה את הבגדים שלי. מהר מאוד הקמפיין הזה הפך להיות ויראלי, וחברות האופנה התחילו להגיב לקמפיין הזה ולהעלות תמונות של החקלאים שמגדלים את הכותנה ושל הפועלות שמייצרות את הבגדים בתוספת ההשטג I made your clothes, אני ייצרתי את הבגדים שלך, ומידע על תנאי ההעסקה שלהם. והדבר הבא שקרה זה שאפילו ראינו שיפור קל בתנאי ההעסקה של חלק מהפועלות. עכשיו, למה אני מספרת לכם את הסיפור הזה? כי משהו קטן ופשוט כמו האשטג באינסטגרם הצליח להוביל לשקיפות בתעשיית האופנה, אז תראו איזה דברים אדירים קורים כשאנחנו כצרכנים מתחילים לשאול שאלות. סיפור אופטימי אחרון לסיום, כי הבטחתי לשלוח אתכם בעבורה טובה, קמפיין פי-אפ. אחד הדברים הראשונים שקרו במהלך הסגר הראשון של הקורונה, זה שהרבה מאוד חברות אופנה הבינו שהן הולכות להפסיד הרבה מאוד כסף, ובחרו לגלגל את ההפסדים שלהם אל החוליה החלשה, כי למה לא אם אפשר?
הם עצרו את כל ההזמנות מול המפעלים, סירבו לשלם על ההזמנות שלהם, גם על הבגדים שכבר ייצרו עבורם, והדבר הזה פתח חוב גדול מאוד של 40 מיליארד דולר מול המפעלים, מה שכמובן הראה עוד יותר את מצבם הרעוע ממילא של המפעלים. והתחיל קמפיין תחת ההשטג פייאפ. הפעם זה לא הפך להיות ויראלי, בניגוד ל-Who Made My Clothes, זה היה קמפיין קטן, רץ בעיקר בקהילה שלנו, של האקטיביסטיות אופנה. לתקשורת הישראלית זה בטח לא הגיע. אבל בכל זאת, הקמפיין הזה רץ כבר יותר משנתיים, ונכון להיום, מתוך חוב של 40 מיליארד דולר, 35 מיליארד דולר כבר חזרו לידיים של המפעלים, והיד עוד נטויה. אז תראו כמה כוח יש לכם עם הכסף שלכם, כמה כוח יש לנו כצרכנים. ועם כוח גדול באה אחריות גדולה. אז בבקשה, תשתמשו בכוח הזה באחריות ובתבונה. תודה רבה. אני נשארת פה לשאלות, אבל אני יודעת שלפעמים יש שאלות שיותר נעים לשאול אחד על אחד, אז אני גם אשאר גם אם לא תישארו. תודה רבה. גורם להרבה מחשבות להכיר. את אמרת שאת הרבה מוצאת בתיכונים. נכון. ורציתי לדעת איך התגובות של תיכונים תיכוניסטיות, והאם זה גם התורה שינויית. וואו, זה מאוד שונה מתיכון לתיכון. אני יכולה להגיד לך, וזה לא מה ששאלת, אבל אני כן אשתף אתכם, שככל שאני עוברת ביותר תיכונים ובפריסה יותר רחבה, אני קצת חוזר לי הייאוש שגרם לי לצאת ממערכת החינוך. יש לי ימים שאני נמצאת בארבעה תיכונים שונים, בחלקם התלמידים יושבים מרותקים ומעורבים ומאוד ברור להם, בחלקם עזבו, אני, המורות שהזמינו אותי לא מצליחות להשחיל מילה בשתי דקות הראשונות לפני שהן יוצאות החוצה, כי סוף סוף יש להם הפסקה. אז זה קצת מייאש אותי, שוב, זה לא מה ששאלת, אבל זה... אבל בסדר. איך התגובות? באופן כללי, מאוד מאוד מתעניינים. לא נהנים לשמוע את זה. יש משהו שהוא מאוד כואב בלשמוע את האמיתות האלה, ואני גם מבינה את זה. אני זוכרת את עצמי בפעם הראשונה שקראתי על אסון רנה פלאזה, אני סגרתי את הלפטופ. תגיד, לא יכולה לראות את זה. אז אני מבינה את המקום הזה, זה גילוי שהוא גילוי קשה. כן מאוד נכונים לעשייה ולפעול סביב זה, כי הם מבינים שיש להם כוח בידיים, בין היתר כי הם גם שולטים ברשתות החברתיות. הבוקר קיבלתי סרטון מקסים מרמלה, מאיזה תיכון שעברתי בו הרצאה, שהם עשו סרטון לטיק טוק על איך אפשר ליהנות מאופנה בלי לפגוע באנשים. פתיחה מצוינת לבוקר. אז זה משתנה מתיכון לתיכון, אבל בגדול מאוד בעניין. בנים ובנות, אגב. מיטל, קודם כל תודה רבה. הרצאה ממש מרתקת. תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך, חלק ממה שאת אומרת, בעצם יכולתי לקחת את הטענות האלה לגבי ענף האופנה ולשעתק אותן, אם זה בתעשיית הבשר, אם זה בכלל סימפטומים של חברת שפע. נכון. והאסטרטגיות בעצם שאת מציגה כאן, רוב האסטרטגיות הן אסטרטגיות שבאות מאינדיבידואלים ואינדיבידואליות, והן קשורות לחינוך ולשינוי של התנהגות אישית. ויש המון ניסיון בינלאומי בדבר הזה, שרובו הוא ניסיון לא מוצלח. זאת אומרת, אפשר להצליח בטווח קצר בדברים מסוימים, בסוף דברים חוזרים, זה כמו למשל הפחתת שימוש בחשמל וחיסכון, בסוף שחוזרים להתנהגות שלהם. מכל מיני סיבות. ואז השאלה שלי בעצם, איזה אסטרטגיות את מציעה? ורנה פלאזה דווקא זה דוגמה טובה, כי שם כן קרו דברים גם ברמה הבינלאומית, מבחינת רגולציה. נכון. איזה אסטרטגיה אפשר לעשות ברמה של מדינות? כי הרי למשל, טענה כזאת היא, זה נכון שהפועלות מפסידות. אפשר למשל להגיד שהמדינות שבהן מרוויחות לא מעט כתוצאה מהסיבות. נכון. מה אפשר לעשות בעולם כזה שצריך לדבר מדינות מתפתחות ומפותחות, איך אפשר לשנות? נכון. אז טוב, זאת שאלה מצוינת. לא אמרתי את זה, אבל הדוקטורט שלי מתמקד ברגולציה ומודלים כלכליים לקידום אופנה בת קיימא. אז ממש ככה, זה בדיוק לגמרי.
נכון, נכון. גם תקראו את המאמר שלי, זה חשוב לי שלא רק אני והמנחה שלי נקרא אותו. יש באמת כל מיני ניסיונות לחקיקה ורגולציה, במיוחד מאז 2013. אחד האתגרים היותר גדולים סביב רגולציה הוא זה ששרשראות ההספקה הן מאוד מאוד ארוכות, עוברות דרך כמה יבשות ויש היעדר עקיבות. הרוב הגדול של תאגידי האופנה, בטח ענקיות האופנה, לא באמת יודעים מי מייצר את הבגדים, בניגוד לקמפיין החביב הזה. לא יודעים כי החוק מאפשר להם שלא לדעת, וכי זה הדרך הזולה לעשות את זה, וכי לא חלה עליהם אחריות משפטית. אפשר לשנות את זה. החקיקה הכי מעניינת בעיניי, שהיא גם החקיקה האחרונה שיצאה לשוק, יצאה באפריל 22, זאת אומרת ממש לא מזמן, במדינת ניו יורק. החוק הזה קובע שחברות עם הכנסות של מעל 100 מיליון דולר, שזה כל מי שמוכר בניו יורק, כולם, יהיו מחויבות לעלות לאתרי אינטרנט שלהם ולאתר אינטרנט של מאגר מידע ממשלתי. דיווח גם על המאמצים שלהם להפחתת פליטות של גזי חממה, גם על תביעת הרגל האקולוגית של תהליכי הייצור שלהם, וגם הם יהיו מחויבים למפות לפחות 50% מספקי המשנה שלהם ביחס לשכר של הפועלים בהשוואה לשכר המחיה, בהשוואה לשכר המינימום במדינה. עכשיו, זאת חקיקה שהיא חדשנית ורדיקלית. חברות שלא יעמדו בזה ייכנסו ב-450 מיליון דולר, ויש לזה עוד כל מיני הסתעפויות. עכשיו, זאת חקיקה שהיא רדיקלית. למה? אחד, היא מחברת בין החברתי לסביבתי, שזה משהו שלא ראינו לפני כן בתעשיית האופנה. שתיים, היא באה ואומרת לחברות האופנה, זה לא משנה בכלל שאתם מייצרים בבנגלדש, קמבודיה, וייטנאם, אתיופיה. אתם מחויבים לקחת על זה אחריות משפטית וחוקית. ושלוש, היא נותנת את הכוח לצרכנים. אחד מההסתעפויות של החקיקה הזאת זה שצרכנים יוכלו לתבוע חברות שלא עומדות ביעדים של החוק במימון של מדינת ניו יורק. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה ללכת ולתבוע את H&M, נגיד, רעיון זה, מדינת ניו יורק תשלם לי על זה. עכשיו, שוב, זאת חקיקה שהיא רדיקלית ומעניינת וחשובה אבל שימו לב, בסוף גם זה מחזיר את האחריות לידיים שלנו כצרכנים. הציפייה היא שאנחנו כצרכנים ניכנס לאתרי אינטרנט, נקרא את מה שנמצא שם, ובהתאם לזה נבחר אם לקנות או לא לקנות מהמקומות האלה. בסוף זה חוזר לידיים של הצרכנים. למה? כי תעשיית האופנה יותר מכל תעשייה מזהמת אחרת רגישה לדעת הקהל וחיה על דעת הקהל, שלא כמו במקרה של אנרגיה או של תחבורה, רכבים אפילו, שאנחנו במידה מסוימת קהל שבוי. כשזה מגיע לאופנה אנחנו לא קהל שבוי, ותאגידי האופנה מאוד ערים לזה. אז למרות שאני חוקרת רגולציה, אני מאמינה גדולה יותר בכוחות השוק בחקיקה בהקשר הזה. טוב, אז אני אגיד לכם שוב תודה רבה לכם. תודה שהגעתם. כיף שאירחתם אותי.